אתן חייבות להקשיב לזה. רחלי היקרה, אני רוצה לומר לך תודה. תודה על שהחזרת לי את האמון בעצמי. תודה על ההתעקשות שלא להרים ידיים. תודה על כל הטיפים והסרטונים שאת נותנת. תודה רבה. היה לי עסק מצליח לבניית ציפורניים לפני יותר מעשור. סגרתי את העסק והעתקתי את מקום מגוריי מאילת לפתח תקווה. המשכתי בחיי, חתונה, 3 ילדים. אבל מבפנים הייתי חצויה. כל עבודה שעבדתי בה לא סיפקה אותי באמת. בחודשיים האחרונים פתחתי את העסק מחדש. הלכתי לרענון והשתלמויות. כבר עכשיו אני מרגישה חיה. הסיפוק האדיר לקום בבוקר למשהו שאת הכי אוהבת בעולם לעשות. אז תודה רבה לך, תודה. וזה מה שאני תמיד אומרת, בנות, לא להתייאש ולא לפרוש, כי מרבית הבנות שמדברות איתי ופרשו מזמן, היום כבר חוזרות לזה חזרה. אז אל תפרשו כל כך מהר. שאלות ותשובות כבר מתחילים. בחיים כמו שהם, ממני אי אפשר להתעלם. איך כולם תמיד חושדים, מנסים לקבוע לי כללים. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז הגעתי שוב לסרטון של שאלות ותשובות. הרבה מאוד זמן לא עשיתי כי לא הצלחתי להגיע לזה, וככה כל השאלות הצטברו לי בפייסבוק בהודעות פרטיות. אז הנה אני מתיישבת ואני עושה, ואני מכינה עוד אחד על מנת שהסרטון הזה לא יהיה ארוך מדי. אז בואו נתחיל. היי רחלי, תוכלי לומר לי מדוע את משתמשת בויקטוריה סיקרט אחרי שאת מסיימת עם הלקוחה? אני יודעת שהרבה שואלות את זה, למרות שלפעמים אני, כשאני עושה את הסרטונים ואני יושבת עם הלקוחה ומסיימת את העבודה, אני גם תמיד אומרת למה. מכיוון שלקוחה לא שוטפת ידיים אחרי בנייה, מילוי, ציפוי, אז אני שמה לה מעט מי גוף, שיהיה לה ככה תחושה נעימה אחרי העבודה, בגלל שהיא לא שוטפת ידיים. שאלה שנייה, היי רחלי, רציתי לדעת איך אני עושה מילוי לאחר שלקוחה חוזרת עם ציפורניים שעשו עליהם לפני הפקת מייקאפ. הפקת מייקאפ היא הפקה עם פיגמנט של צבע קצת יותר כהה. הכוונה להחזיר אותה לאקריל השקוף עם מילוי רגיל לאחר הפקת מייקאפ. נראה כאילו היא צריכה מילוי. טוב, זה קצת נהיה לי בלגן לקראת הסוף, אבל הבנתי את השאלה שלך. בעיקרון זה די בעייתי, כי ברגע שתקחי את ההפקה הרגילה ותשימי במקום של המילוי, ישר הראו את ההבדלים. ומצד שני, את לא יכולה להוריד לה את ההפקת מייקאפ שעשית לה במילוי הקודם, כי אז תורידי לה כמעט את כל החומר, וזה גם יכול לשרוף לה, כי את תחממי לה את הציפורן. אני מציעה לך במקרה כזה פשוט לשכנע את הלקוחה לעשות לק ג'ל עם כיסוי כהה כמו אדום, שחור, כחול, סגול, ואז במילוי השני ההפקת מייקאפ תתקדם יותר קדימה לקצה החופשי, ואז באמת אפשר להתפטר מזה, כי בשיוף קשה מאוד להתפטר מכל הציפורניים ולשים את ההפקת הקריל הרגילה השקופה או עברות בייבי, כי ישר רואים את ההבדלים. שאלה שלישית, היי רחלי, הייתי אתמול בכנס, וואו, תראו כמה זמן לא עניתי מאז הכנס השאלה הזאת, אני ממש מתנצלת ואני שמחה שהגעתי לזה. היי רחלי, הייתי אתמול בכנס ושכחתי לשאול אותך, האם זה הגיוני שהמסע של לק ג'ל מציפורניים טבעיות לוקחת בין 20 דקות ליותר? נראה לי שכן, אני לא ממיסה לק ג'ל, אני משאפת כי אני תמיד עושה ציפוי לפני, אבל נראה לי שכן כי המסע לוקח לזה זמן. ולגבי הציפוי אקריל בציפורן טבעי, צריך לשים נוזל אקריל מעל ההפקה לאחר הטבילה כמו בבנייה? כן, בהחלט, כי זה בעצם מה שמייבש את הציפוי. תודה רבה לך על הטיפים והעצות, את מקסימה. גם את, תודה רבה לך. שלום רחלי, בוקר טוב, שלחתי לך הודעה ולא היה מענה. אני צופה בסרטונים שלך והם מאוד עוזרים לי, אבל נראה לי שיש משהו שאני עושה לא כל כך טוב בציפוי אקריל על ציפורן טבעית. האם אני צריכה למרוח לפני השכבה הראשונה של הטבילה דבק בלי אקולייזר לפני? אני לא משתמשת בזה. בעיניי, בניסיון שלי, דבק זה דבק. דבק לא צריך
שום חומר לפני, גם לא חומר מקשר. זה נצמד יפה, ההפקה נצמדת יפה לדבק, והכל בסדר. אני עובדת בצורה הזאת, אז אם את שואלת אותי, בעיניי לא צריך. ושתי שכבות טבילה ומעט נוזל מעל. אם את עושה לק ג'ל, אז לא הייתי עושה שתי שכבות של טבילה. כי הלק ג'ל זה בייסיק פעמיים לק ג'ל וטופ, שזה ארבע שכבות. גם אם את מבטרת על הבייס ואת עושה שלוש, זה נותן אובי לציפורן. עכשיו, אם הציפורן היא גם קצרה, אז מן הסתם היא גם נראית יותר שמנה. ולכן לא הייתי עושה שתי שכבות של טבילה, מספיק שכבה אחת, העיקר שיהיה חציצה בין הלק ג'ל לציפורן הטבעית. לאחר מכן לשאף עם הראש קרחת או פצירה רגילה, ממש לא ראשי שיוף, אין צורך, כי ברגע שאת עושה שכבה אחת, במקרה של שכבה אחת, אם תקחי ראש שיוף, את מורידה לגמרי את החומר, ממש פצירה עדינה, בעדינות, רק לחספס את החומר. אם נגעת באור, זה סיפור אחר. אז הייתי לוקחת ראש קטן, ונכנסת בין האור לאקריל, ומפרידה, ואז משטיחה. אבל אם את עובדת בזהירות, פצירה, מגה גטור, ספונג', מה שאתן קוראות לה, וזה מספיק. זה צריך להיות משטח חלק לפני שעשיתי ציפוי אקריל על ציפורן טבעית לבנות שלא החזיק להן הלק ג'ל על הטבעית ועדיין ממשיך להתקלף להן. אם תוכלי לענות לי אני ממש אשמח, תודה רבה ושבוע טוב. תראי, זה לא צריך להיות לגמרי חלק, כי כל משטח שהוא חלק הכל יתקלף, גם הדבק יתקלף, גם הלק ג'ל יתקלף, לק רגיל יתקלף. זה צריך להיות מחוספס חלק, אבל לא חלק ברמה שאת מעבירה את האגודל וככה ממששת את הציפון, את האקריל, ואת מרגישה שזה ממש ממש חלק. זה לא. לא להגיע למצב כזה. כן לחספס, אבל לא לדרגה, לרמה כזאת שזה מאוד מאוד חלק. שאלה הבאה. היי רחלי, ראיתי את הסרטונים שלך ביוטיוב, את אישה מדהימה ופשוט אין כמוך. אני מצטערת שאני שואלת אותך פה בפרטי. ממש אל תצטערי, מאמי. פשוט אין לי את מי לשאול, ואני כבר מיואשת ומובכת. אגב, אין לי את מי לשאול למה. אני יודעת שיש בפייסבוק המון, איך זה נקרא, קהילות, קבוצות כאלו שאת יכולה להיכנס, לרשם אליהם ולשאול כל מה שאת רוצה. אני בטוחה שמנהלות הקבוצה והבנות בקבוצה, כולם בונות ציפורניים, יעזרו לך בשמחה. אני עושה ציפורניים כבר שנתיים והכל טוב ויפה. אני עושה גם בנייה באקריל בדיוק לפי הספר. אז איך יש ללקוחה התרוממויות בציפורן? אני לא מבינה מה אני עושה לא נכון. בבקשה רק תני לי עצה, כל דבר שיכול לעזור לי למנוע התרוממות. תודה רבה רבה ושוב סליחה, אין על מה מאמי. למנוע התרוממות צריך לדעת להניח את החומר נכון על משטח הציפורן. מכאן כל הבעיות. אם לא תניחי טוב את החומר, הכל יתרומם. לפעמים זה לא יעזור כל השיוף והסגירות. נכנס אוויר, כל האקריל מתרומם. אני לא יודעת איזה עצה לתת לך, כי אני לא יושבת לידך ואני רואה איך את עובדת, וזה קצת גם תמוע לי שאת כותבת לי שאת עושה כבר ציפורניים שנתיים והכל טוב ויפה, ואני עושה גם בנייה באקריל, ופתאום יש לה לקוחה התרוממות. לקוחה אחת ספציפית, או לכל הלקוחות יש התרוממויות. צריך להיות מאוד נקודתי, תרשמי לי שוב, תפרטי לי קצת יותר, שאני אוכל ככה להגיע בדיוק לנקודה, שאני אוכל לעזור לך ממנה, שאולי שם יש בעיה. לפעמים שאלה שנשאלת נראית רגילה, אבל היא יכולה להתחלק לכמה תשובות. לכן מאוד מאוד חשוב להיות מדויקות. בנות שכותבות לי מתחת לסרטונים ביוטיוב. עשיתי טבילה ואני לא מבינה למה זה יתרומם, או למה זה יתקלף, או למה זה נשבר. תתארי לי, תרשמי לי את השלבים, בדיוק איך את עשית. אל תפסחי על שום שלב, גם אם הוא נראה לך סתמי. תרשמי לי, כי מהשלבים האלו אני יודעת איפה יש טעות, או מה אני יכולה לשפר אצלך בעבודה. רחלי שלום, תחילה אני רוצה להודות לך על המידע המדוקדק, הברור והטיפים שאת נותנת לנו, תבורכי, תודה רבה. ראיתי לנכון להתייעץ איתך על בעיה שנוצרה לי בתחום הציפורניים. לפני 12 שנה למדתי בניית ציפורניים והייתה לי הצלחה רבה בתחום, אך לצערי לאחר 4 שנים פיתחתי אלרגיה קשה לאקריל ועזבתי את תחום בניית הציפורניים. לפני כשנה החלטתי לנסות להשתמש בלק ג'ל לציפורן טבעית, ולאחרונה פרצה לי שוב האלרגיה. אני עובדת
למרות שאני גם מעצבת גבות, מאפרת ופדיקוריסטית, אחרי יש ביקוש גדול לטיפוח הציפורניים, וזה מגדיל את ההכנסה, ובנוסף אני מאוד נהנית מהתחום. לאור ניסיונך והידע הרחב שיש לך בתחום, אולי ידוע לך על איזשהו פתרון, תודה מראש. פה אני רוצה דווקא לפנות לבנות שכתבו לי מתחת לסרטון שהעליתי בחודש האחרון על אלרגיה מאקריל. כתבתם לי שעברתם גם לעבוד בג'לים, חלקכן כתבתם גם כן שעברתם לעבוד עם לק ג'ל שיש בו פחות אקריל ויש לכם פחות רגישות, וכן יש דבר כזה. אם אתן יכולות לעזור ולכתוב כאן בתגובות מתחת לסרטון, לענות לבונת ציפורניים הזאת שמאוד מאוד רוצה להישאר בתחום אבל יש לה אלרגיה והיא לא מסוגלת לגעת באקריל, היא רוצה לעבור ללאג ג'ל, איזושהי חברה שניסיתם, במה אתן משתמשות, על מי אתן ממליצות, על מנת שהיא באמת תוכל לרכוש את המוצר הזה, להתנסות, לראות שהיא יכולה ולהמשיך ולחזור לעבוד, כי היא כן יכולה לעבוד. אני יודעת שבנות שעברו לג'לים שיש בהם קצת פחות אקריל הצליחו להמשיך לעבוד בתחום ולא פרשו. היי רחלי, אני צופה בהמון סרטונים שלך, הסיפור שלי קצת כואב, אשמח שתקרי עד הסוף. אני אם חד הורית לשניים, מגדלת את ילדיי לבד. לפני כשנה התחלתי ללמוד ציפורניים. מהאוכל שלי שילמתי את הקורס הזה שעלה 5,000 שקל. שלא נדבר על החומרים והציוד. אני לא צריכה להגיד לך כמה זה עולה. אני לא צריכה להגיד לאף אחד מאיתנו. לאחר 3 חודשים, קיבלתי את התעודה. אבא שלי בנה לי חדר עבודה. ממש מקסים מצידו, כי ידע מה המצב שלי. התחלתי לעבוד ממש ממש בקטנה. לקוחה בשבוע. אבל זה עסק, מה לעשות? לוקח זמן. ושוב לאחר חודשיים, עדיין לקוחה בשבוע. עלה קצת ל2-3 בשבוע, אבל העבודה שלי על הפנים. חוזרים אליי עם מלא תלונות, שלק לא טוב, יש בריחות קלות בצדדים, ובנייה מלאה בגושים, השיוף לא טוב, אני מאוד אוהבת את התחום, ורוצה להצליח, אבל משהו לא מסתדר. לקחת עוד קורס ממש לא בא בחשבון, אין לי תקציב. אני קורסת אישית ונפשית, מה אני אעשה? איך משפרים? מה הטיפ לבנייה חלקה לפני הלק? אני על סף ייאוש. מאמי, הבעיה זה לא במריחה של הלק, הבעיה זה המשטח למטה. תמיד אני אומרת שהמשטח למטה, כן, הציפורן הגב של הפרפר עדיין נמצאת על היד שלי, מי שראתה את הסרטון, אבל אני הולכת כבר להרוג אותו, כי אני כבר איזה 4 ימים עם הפרפר, ואני סופר סובלת, אבל אני כל כך אוהבת את זה שאני משאירה את זה עוד קצת. טוב, איפה הייתי? אז כן, הבעיה זה לא בלק, הבעיה זה בחומר למטה. ברגע שמניחים את החומר נכון, 5 דקות שיוף וסיימת את העבודה. ואז גם הבריחה של הלק תהיה מושלמת, כי משטח הציפורן חלק. הטיפ שאני יכולה לתת לך זה רק להחליק למטה. אבל איך אני אגיד לך טיפ כזה אם ניחת את החומר לא טוב? אז אוקיי, אז את תחליקי. ואם נכנס אוויר, לא יעזרו כל השיוף והסגירות שאת עשית, יהיה התרוממות בציפורן, ואז ההחלקה לא שווה, הלק לא שווה, שום דבר מהעבודה לא שווה. הבסיס הכי חשוב, אני תמיד אומרת שבניית ציפורניים זה כמו עוגה, מרכיב אחד לא טוב, כל העוגה מתפרקת ולא טעימה. אני מבינה את זה, אני מבינה שאת כותבת לי שלקחת עוד קורס ממש לא בא בחשבון, אין לי תקציב לזה, וזה הכי מתסכל בעולם ללכת ולהוציא כסף על קורס מלא ולצאת ושאת לא יודעת לעבוד ושאת לא מצליחה לעבוד. לא התאמנת מספיק, אני לא בדיוק יודעת כי לא כתבתי קצת יותר פרטים מעבר לזה. מאמי, במקרה הזה אין ברירה, אין ברירה באמת, כאילו אני אגיד לך משהו אחר, זה סתם לשקר אותך. אין ברירה. צריכה ללכת וללמוד. משהו לא בסדר. משהו צריך לחזור עליו. אין ברירה. צריכה... תראי, אני בתחילת הדרך, היה לי בדיוק אותו דבר, היה לי מאוד קשה. ואני לקחתי הלוואה. אני לקחתי הלוואה כדי לשרוד, כדי לעבור את השנה הראשונה של העבודה. אני לא יודעת אם את יכולה לעשות את זה. אבל... את צריכה להגיע לידי החלטה. אם את הולכת על התחום הזה, אז את הולכת עד הסוף.
את לא מסתכלת אחורה, את לא מפסיקה באמצע, את לא מוותרת, את נלחמת, את נלחמת להישאר. ואם זה דורש עוד קצת כסף פה ועוד קצת כסף פה, תעזבי את כל הקניות, את כל הקישוטים, את כל השטויות, את כל הגוונים של הלקים, תעזבי את הכל. את צריכה להתמקד נטו בלימודים, לדעת לבנות ציפורן שלא תתרומם ולא תישבר ללקוחה, ושהיא תהיה עמידה לפחות במינימום שבועיים וחצי, אני לא אומרת אפילו שלוש, שבועיים וחצי שיהיה לה עמידות עם צמיחה יפה, בלי תרוממויות. ברגע שתגיעי לדבר הזה, הלקוחה של פעם בשבוע תגדל להרבה יותר מ-2-3 בשבוע לפי מה שאת רושמת לי. והכי חשוב, שהם יחזרו אלייך, הם יחזרו למילוי, הם לא ילכו. תקדישי לזה מחשבה. אני רק אומרת לך דבר אחד, אם את מאוד אוהבת את התחום, אם את תפרשי ותתייאשי, ולא משנה מאיזה סיבה, חוסר תקציב, ייאוש, תסכול, לא משנה מאיזה, את תמציא את עצמך עוד כמה זמן, שנה, שנתיים, 5-10 שנים, הרבה בנות כותבות לי את זה, שאת מעל התחום הזה מחדש, שאת רוצה לחזור אליו שוב, ואת עוד פעם תקני ציוד, ואת עוד פעם תלכי ללמוד, כי יש לך את זה בנשמה. אם לקחת לימודים ונרשם, ואת רוצה לעבוד בזה, את תחזרי לזה. אז חבל, חבל לפרוש, חבל להתייאש. תשקיד כל מה שיש לך, תלחמי. תלחמי כל דקה, כל שנייה. אני עשיתי את זה, אני הדוגמה לזה. אני ישבתי שנה בבית, יש כאן בערוץ סרטון שמדבר על זה. ישבתי שנה בבית עם דמעות, כל לקוחה שיצאה ממני הייתי בוכה, הכל התרומם, הכל נשבר, הכל התקלף, הכל התפרק לי. והנה, הנה אני כן הצלחתי. ואם אני הצלחתי, גם את יכולה להצליח, כמו שהרבה בנות הצליחו בתחום. אז תהי חזקה, מאמי, ותעשי את זה. תקחי עוד קורס, תקחי עוד סדנה, תקחי עוד השתלמות. זה הטיפ הכי טוב שיש לי אלייך, במקום לתת לך טיפ איך להחליק את הציפורן או איך לשייף אותה שעלה כישב טוב. שאלה הבאה, היי רחלי, בבייבי בומר חייב להשתמש בהפקה מתקנת או אפשר ורוד בייבי? ברור שאפשר ורוד בייבי. עם הבייבי בומר הלבן, עם המנצנץ, עם הגליטר וההפקת מייקאפ, בעיניי זה הכי יפה שיש, אבל ברור שאת יכולה להשתמש במה שאת רוצה. שאלה אחרונה, רחלי, איי, אני מסיימת את הלימודים של הציפורניים, ואת יודעת, מחפשת לבנות בכמה שפחות זמן. וראיתי את הסרטון בשיטה המשולבת, נראה שזה באמת מפחית מזמן הבנייה. האמת שזה לא כל כך מפחית, כי אני עושה גם טבילה וגם מכחול, אז זה לא כזה מפחית, אבל זה עניין של עוד איזה 2 דקות. השאלה היא כזאת, האם האקריל בדבק ובנוזל הוא אותו החומר, ואם בכלל זה מותר? כי הבנתי מהמורה שלי שלא מערבבים אקריל של דבק ואקריל של נוזל. אשמח אם תסבירי לי, תודה. בא לי לתלוש את השערות שלי, בא לי לתלוש את השערות שלי מהשטויות האלו. אל תכעסי עליי, אני מבינה שאת לא יודעת ולא מבינה. לא נשאר לי כל כך הרבה כאן הפקה. ההפקה של הדבק וההפקה של הנוזל זה אותה הפקה. זה הפקת אקריל לכל דבר. משתמשים בה כשעושים טבילה, משתמשים בה כשעושים עם מכחול, שבונים ציפורניים עם מכחול עם נוזל והפקה, ומשתמשים בה שעושים משולבת. אין הפקה לטבילה, והפקה לנוזל עם אקריל. אני מצטערת, אני לפעמים כבר לא מסוגלת יותר. כאילו, כמה חרטה יכולה להיות לנו בתחום? כמה לעשות מאיתנו מטומטמות? עברתי את זה בתחילת הדרך, עברתי את זה כל כך הרבה, בכל כך הרבה מוצרים וחומרים, וכל כך הרבה שטויות, איך הם קראו לזה? היה איזה בקבוק ש... איך הם קראו לזה? מנטרל ג'ל, אני חושבת. שהיה בפנים אלכוהול, ופשוט שמו מדבקה ורשמו לזה מנטרל ג'ל. אתם מכירות את זה? ובתוך הבקבוק היה אלכוהול. כי מה מנטרל ג'ל? אלכוהול. וכמו מפגרות, היינו קונות והיינו חושבות, באמת זה מנטרל ג'ל, ואת האלכוהול הייתי קונה בנפרד.
כאילו כשאני היום שומע דברים כאלו, אני באמת מתעצבנת כבר. זה לא מצחיק אותי, ואני לא, אין לי את הסבלנות להגיד בעדינות, לא מאמי וזה, לא, אני צועקת את זה, כי נמאס לי, נמאס לי שעובדים עליי, נמאס לי, שזה לא עליי ספציפית, כן, אבל אני מרגישה שזה אותו דבר, כי זה כל הזמן מחזיר אותי אחורה, אז תסלחו לי, אם לפעמים אני לא מסוגלת לשלוט בעצמי, וכן, והסרטון ככה יוצא מפרופורציה. טוב, אנחנו נסיים פה, כי באמת השאלה הזאת, אתם מסכימות איתי שהשאלה הזאת יכולה להוציא מהדעת, עד שאת מקצועית ואת הרבה מאוד שנים, אם את היית מקבלת שאלה כזאת ששואלים אותך ושהמורה שלך אמרה לך שההפקה הזאת מתאימה לטבילה וההפקה הזאת מתאימה לבנייה במכחול ונוזל, לא היית מתפוצצת? כי זה מה שקורה לי עכשיו, אני מתפוצצת. טוב, זהו, אני ארגע. ולכל הבנות שכתבו לי על האלרגיה מאקריל, בסרטון שהורדתי לפני חודש, שלי, ריטה, אסתר, לבנת, אני לא זוכרת כבר מי, בבקשה תכתבו לי, תכתבו לי מה קורה איתכן. אני מאוד מאוד רוצה לשמוע מתחת לתגובות באותו סרטון, אם יש איזושהי הקלה. נדמה לי שלי שהתכתבתי איתך שם הרבה, אמרת שתנסי לעבור לג'ל, אז אני מתה לשמוע, אני מתה לדעת, וגם זה טוב למי שיש אלרגיה מאקריל, אז שהיא נכנסת לסרטון הזה, היא מסתכלת על כל התגובות, היא קוראת, היא לומדת, היא מקבלת יותר ידע על מה שקורה לנו בתחום. אז זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ואני אוהבת אתכם המון. תודה רבה לכל מי שכותבת לי. אני מתנצלת שוב שאני לא מצליחה לענות בזמן, אבל אני תמיד חוזרת, אם זה כאן בסרטונים, או אם זו בתשובות בהודעות פרטיות בפייסבוק. אז תודה לכולן, ונתראה בסרטון הבא.